ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים רוע גזירה. ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים רוע גזירה. צדקה יש לה הרבה בחינות, עד כדי כך שמרו חז"ל מצוות חסד גדולה מן הצדקה, חמישה דברים. ומה זה חסד? כי אין לו גבול עם כל בן אדם, בכל מצב, בכל זמן. ולימד אותנו מורי ורבי רב חיים שמואלביץ זכרונו לברכה, ראש ישיבת מיר, שאין מקום שאתה יכול לעשות חסד כמו בתוך הישיבה, עם פלוני, עם אלמוני, עם כל אחד, בשולחן, באוכל, בחברותה, בחדר, בכל מצב. וסיפר אחד מגדולי גאוני הדור, הכרתי אותו, קראו לו הרב חיים קרייזוורט, זכרונו לברכה. הוא היה עילוי וגאון שאין שני לו. הוא היה עומד ככה, מצטט קטעים שלמים, עמודים שלמים, גמרא, רשב"א, ירושלמי, הכל. והוא סיפר סיפור כזה. כשהוא למד בישיבה, לא היה מספיק מיטות בפנימיה. והוא הלך, חיפש חדר לשכור, מצא מקום מאוד מאוד רחוק. שעה הליכה לחדר. שעה חזרה. אז הוא זה שכל יום הוא בזבז שעתיים. והוא מתמיד עצום. שעה הליכה לחדר, שעה חזרה. אז הוא השתדל, דיבר עם הרב, עם הראש שיבה, המשגיח, וכאן ושם. שנתיים. עד שבסוף, נו, כבר היה בחור ותיק, אחד התחתן, נתנו לו את המיטה של הבחור הזה, בוא תיקח את המיטה בתוך הפנימיה. ממש סמוך לבית המדרש. שמח על זה כמוצא של הלרב. הרוויח עכשיו שעתיים. שעתיים. מתי שהוא כבר בא, הביא את המזוודה, בא לחדר, בלילה הראשון בא לעלות על יצור. פתאום הגיע איזה בחור חדש כזה, מסכן, אין לו אף אחד, אין לו קשרים, נראה כזה חולני. ושאל אותו, יש לך איזה מיטה בשבילי? לישון? מה, הוא הגבאי, הוא משגיח, מה? הוא הבין שהבן אדם הזה אומר לו, אולי תיתן לי את המיטה שלך לישון. הוא לא יודע מה לעשות. שנתיים עד שהוא מתאמץ, קורע את עצמו, הופך את העולם, וזה, זה היום ציפינו לו, לא, איך אומרים שהחיינו וקיימנו, הגענו לזמן הזה, קיבל סמוך לבית המדרש, לא עשה שעתיים ביטול תורה, לא בגשם, לא ברוח, לא בקיץ, יכול ללמוד, פתאום שכחנו עכשיו בן אדם. הוא היה בניסיון נורא, מה זה ביטול תורה? זה לא, בזוב אותך, נוחיות, עלייך, גשם, רוח, שנתיים ביטול תורה, כל יום. הוא החליט, אמר לבחור הזה, בבקשה, קח את המיטה. קל לו את המיטה. והלך חזרה למקום הלא תחסניה, שהולך שעה ברגל. לא עברו ימים רבים, עד שהנאצים ימח שמם, כבשו את פולניה, כבשו את הישיבה, נכנסו הנאצים מחשב הישיבה, לקחו בחור בחור, עמיד אותו לקיר, בום, יריעה. ירו בו, הרגו אותו, זרקו אותו מחלון מקומה למעלה, פשיט. לעוף השמיים, חיית הארץ. הגיע התור שלו. הוא פנה לקדוש ברוך הוא ואמר לו, זכרה לי אלוקיי לטובה, אותו ויתור קשה, רק אתה השם יודע תעלומות, יודע כמה היה קשה לי לעמוד בניסיון הזה. תזכור לי רק את זה. והגיע התור שלו, הוא אומר פתאום לנאצי הזה, ימח שמו שמע, אולי תרחם עליי, אני בחור צעיר וזה. אמר לו, טוב, בסדר, מצאת חן בעיניי, אני לא יורה בך, תסכם, תעמוד על יד הקיר, אני אתן יריעה בקיר, שיחשבו שהרגתי אותך. אחרי זה אני זרוק אותך מהחלון, אתה תשקף שם כאילו אתה מת, עד שתראה בערב אין אנשים, תברח.
ככה היה. הוא ניגש לקיר, הוא ירה בקיר, אחרי זה העיף אותו מהחלון, הוא שכב שם בין ההרוגים, בערב קם וברח. וככה הוא ניצל. ככה הוא ניצל. והוא סיפר את זה, רב חיים קרייזברג, תראו מה יכול דבר אחד של חסד לעזור לבן אדם. כמה שזה יותר קשה. כמה ש... וגם אם היא כוונות לשם שמיים ובתול תורה וזה, זהו. אני הבנתי שמהשמיים שלחו, בדיוק אני בא לישון, פתאום מגיע הבן אדם הזה ובדיוק מגיע אליי, סימן שכזוך הוא שם לי ניסיון. בזכות החסד הזה אני בחיים עד היום, ככה הוא מספר. הוא לא בא ואמר, באמת הוא הבן אדם צדיק, בן אדם גאון וכדור, אני קראת אותו. הוא לא בא להגיד בזכות התורה שלי, הוא לא פסק מללמוד כל החיים. הוא תלה את כל ההצלה שלו והוא אמר את זה אז. ריבונו של עולם, תזכור לי את הדבר הזה. את הסיון הקשה שרק אתה יודע כמה זה היה קשה לי באותו ערב לוותר לתת את המיטה. וככה הקדוש ברוך הוא מעמיד לפני כולנו ניסיונות. בחסד, בחסד. ואומר מסילת ישרים פרק י"ט בחסידות, מי שמתנהג בחסד, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו בחסד. והחסד הזה הוא לא ממידת החסד, אלא הוא ממידת הדין. מפני שמידת הדין מחייבת את הקדוש ברוך הוא, אתם שומעים מושג, מחייבת את הקדוש ברוך הוא להתנהג עם כל בן אדם מידה כנגד מידה. ובן אדם שעושה חסד עם השני, הקדוש ברוך הוא חייב כביכול להתנהג איתו בחסד. אתם שומעים, ממידת הדין. ואם הוא עושה יותר חסד, אומר רמח"ל, הקדוש ברוך הוא חייב להתנהג איתו גם ביותר חסד. ומתי אנחנו צריכים יותר חסד? לשביל יום הכיפורים. ומי יעמוד בדין? לכן רבותיי, אחת הקבלות, ותראו, לכאורה היא לא קשה, זה לעשות חסד. בכל מצב. בכל מצב. זה חסד שאדם עושה עם החבר שלו בחדר, בשולחן, בחברותה. זה חסד שבן אדם עושה עם אשתו. זה חסד שבן אדם עושה עם הנהג ברחוב, בוא תעבור קדימה. תן לך זכות קדימה. זה חסד שתעשה משמע, אולי תן לי את המקום חניה כך. דברים פשוטים. על זה מוכרזה לאדם נקרא בכוסו, כיסו וכעסו. זה מה שאמר רב חיים קרייזברג, הביא לו ניסיון, זה קשה מאוד היה. בזכות זה הוא אמר, ניצלתי ואני חי עד היום. ככה אמר.